טוב, כאן אלירן ארבל מיחד משכנתאות. אני רוצה קצת לדבר על ההזדמנויות הרבות שיש בסוף שנה. בסוף שנה המון בנקים נכנסים לתחרות, בנקים שלא היו בתחרות במשך כל השנה. במהלך השנה היו 2-3 בנקים מאוד בולטים בתחום המשכנתאות, ובחודש נובמבר ודצמבר, שזה סוף השנה, פשוט הגיעו הזדמנויות מאוד יפות ורציניות מבחינת תנאי ריבית שניתן להשיג, מבחינת הגמישות בתמהילים, גמישות בדרך תשלום, כל מיני הטבות למיניהם שנכנסו, וזה אכן הזמן הכי טוב לנהל את המשא ומתן על כל התנאים, על כל הריביות. לא לוותר אם אתם פועלים באופן עצמאי, לא לוותר גם על הבנקים הקטנים, לבדוק את זה. יש פה הזדמנות של סוף שנה שלא הייתה, אני חושב, בשנתיים-שלוש האחרונות. בכל מקרה, אם תרצו, אני פה לכל דבר ועניין ועזרה, לתכנן ולעשות ולהשיג באמת את הכי טוב. מה שחשוב, להיות בשטח, להרגיש את השטח, להרגיש את הבנקים, להרגיש את האנשים, לדעת מה קורה, ואז אפשר אכן להשיג את התוצאה הכי טובה שיש. שיהיה לכם אחלה יום. אני אנסה מהיום כל שבוע להעלות משהו חדש ולשתף אתכם בעצם בהתפתחויות או דברים שיש בשוק המשכנתאות. יום נפלא.